קדס חנה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. ראשית אני רוצה להודות לספיר אלמו ולמשפחה שהזמינה אותי לכאן, למתוקים אלה שיושבים כאן מולי, שכל השיעור הזה כולו מוקדש לעילוי נשמת כלב בן ננו. נכון? בת ננו, כן? האימא. שתהיה נשמתה בזכות השיעור הזה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, הכנתי שיעור מיוחד, והשיעור הזה מתחלק לשני חלקים, שכמובן השני חלקים האלה הם מאוד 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 חשובים, יקרים, יקרי ערך לחיים שלנו, כל אחד בפרט, כל אחד בכלל, בין באישי, בין בכללי של עם ישראל, בין לזוגיות בבית, בין לבין אחים, בין בכלל, אפילו למלחמה, שממש ברגעים אלה אנחנו נמצאים בסימן שאלה גדול, שאיש פה, כולל אני הקטן, לא יודע מה יהיה ומה יקרה, אבל מה שכן אפשר להגיד שאנחנו יודעים שיקרה ויהיה, השאלה מה? השאלה מתי? השאלה איפה, כמה, איך ולאן זה יימשך? אבל יקרות זה יקרה. וגם על זה בסוף השיעור נדבר, בעזרת השם היום, רגע לפני שאנחנו הולכים לשבת קודש, שבת שאני לא יודע אם הייתה שבת כזו בישראל, אי פעם מאז היווסדה של ישראל, עם כזו סימן שאלה קריטי למצב הקריטי שבו ובו אנחנו נמצאים. אז בעזרת השם, נעשה ביחד היום ונצליח, אמן. קהל קדוש, השיעור שלי מתחלק לשני נושאים מאוד מאוד יקרים. האחד, על הפסוק ואברהם זקן בא בימים. רציתי להכין שיעור שלם רק על זה. אבל אמרתי, אני אתן פה חצי שיעור, ואולי במקום אחר אדרוש שיעור שלם על זה, כשישדרג אותו. אבל היום חצי שיעור יהיה, או לפחות חלק מהשיעור יהיה, על הפסוק אברהם זקן בא בימים. והחצי השני, השלב השני של השיעור יהיה על מעלת השתיקה. ואנחנו ביחד נלמד היום על מעלה מאוד גדולה, מאוד חשובה, שעד כדי כך אומרים במשנה, מצילה נפשות, מצילה את האדם, מצילה את הבן אדם בעולם הזה ומצילה אותו מהעולם הבא. כל זה בשיעור מתוק שבעזרת השם נצא מכאן עם מתק וערבות, שיהיה לנו מתוק להמשך החיים. בעזרת השם שנקיים את השיעור הזה לחיים. אומרת התורה, ואברהם זקן בא בימים. שואלים, מה זה אברהם זקן בא בימים? אתם יודעים באיזה גיל נפטר אברהם? מי יודע להגיד באיזה גיל נפטר אברהם אבינו? אני אתן לכם רמז. ובגיל 100 נולד לו בן ראשון. מחילה, הבן היהודי העברי הראשון. לפני זה עוד היה לו את ישמעאל. אבל בגיל הזה, בגיל 100, הוא נהיה האבא של יצחק אבינו. אז הנה עכשיו אני אומר לכם, אני רומז לכם עוד רמז קטן, אברהם אבינו גם זכה לראות את יצחק גודל, ללמוד איתו תורה, לקחת אותו לעקדה בגיל מסוים, כן? באיזה גיל נפטר אברהם אבינו? אתם מחפשים בגוגל, אה? באמא שלכם, פרדס חנה, אה? ואתם באתם עליי, חושב אני באתי מאיזה תל אביב, אני באתי מאולגה כפרה עליכם, אני לא... פרדס חנה, אולגה זה עובר בינינו מנהרה של 4 קילומטר, כפרה עליכם, אני רואה אנשים נכנסים לגוגל, אמא שלך, הגוגל הזה, הגוגל הזה, גוגל, הגוגל הזה עושה הרבה טעויות, אבל... בין כמה היה אברהם אבינו? 300 ומשהו, מה זה מספר ימי מלחמה? מה זה לא יודע? 175. תודה רבה צדיק שלי. אברהם אבינו נפטר בגיל 175. תקשיבי אחותי היקרה, בגיל 175, רגע לפני שאברהם אבינו נפטר, תקשיבו אחיות שלי. אומרת התורה על אברהם, ואברהם זקן בא בימים. לא קראו לו זקן בגיל 60, כמו שאנחנו מכנים אנשים בני 80 זקנים, לא קראו לו זקן כש...
הוא הלך ובגיל 100 הביא את יצחק אבינו עם שרה, שהיא הייתה בת 90, גם לה אמרו זקנה, אבל היא אמרה זקנה, אני לא, שהוא גידל את יצחק ולימד אותו תורה, בגיל 130-140 לא אמרו לו זקן, אבל בגיל 175 כבר כתוב עליו ואברהם זקן בא בימים. מפה לומד הקודש קודשים, רבי נחמן מברסלב, מישהו קודש הקודשים, ואומר רבי נחמן, רצה הקדוש ברוך הוא, עידו תקשיב אהוב שלי, רצה הקדוש ברוך הוא, רצה הקדוש ברוך הוא, להגיד לכל יהודי ויהודיה, באשר הם, לכל אדם ואדם בחייו, שהגיל לא קובע את הזקנה, לגיל אין משמעות בתורה, אלא חומר בגופו שהתעייף לו, והמצב שנמצא בו שבייאוש הוא, וברגע שהוא מתייאש, זו הזקנה שנופלת עליו. בן אדם שאני מכיר אותו בגיל 40 מבית ילד, תראו איך הוא נראה זקן. למה? הוא התייאש מהחיים. הוא לא ראה תקווה יותר. זקנה זה לא גיל. זקנה זה לא זקן לבן או קמטים. אני מכיר סבתא עם קמטים, שיש לה עושר וחיים, ועושה הליכה בגיל 84, והיא יותר חזקה ממך וממני. אתה יודע למה? כי היא לא מוכנה להיכנע לחיים. היא לא מוכנה להתייאש מהחיים. היא לא מוכנה להגיד אני עייפה. אישה, שמגיל צעיר אומרת לך אני עייפה ואין לי כוח, דע לך, זאת זקנה שנגמרו לה החיים. אני אומר לכם, אתם לא יודעים איזה שיעור הכנתי. אני לא יודע מי זאת אתה אמא שלכם. באמת שלא. לא קיבלתי אינפורמציה, לא קיבלתי מידע. אין לי גם שבק ומודין פרדס חנה כפר עליכם. אני לא עובד במשטרה ואני לא מלשין. למרות שאני, יש לי שוטרים חברים ואני מטורף עליהם. בחיים צריך תמיד שיהיו לך. אתה יודע, יש משחק כזה שיהיו קטנים, שוטרים וגנבים. שתי מחשב עולד. אבל אני אומר לך, אני לא מכיר את אמא שלך. הכנתי פה היום שום, מי זאת אחותך ספיר? איפה היא נמצאת? ספיר הצדיקה. אני רוצה להגיד לך משהו, אני לא מכיר את אמא שלך. אני לא ידעתי מי זאת הייתה אמא שלך. אבל בהרגשה שלי שהכנתי את השיעור הזה ככה שעמלתי עליו כל הלילה וגם היום בבוקר. הקדוש ברוך הוא ידיד, התפללתי, אבא, תכניס בי נושא שזה קצת מדבר. אני יודע שאם אני מדבר על חסד זאתי, הכנסת אורחים זאתי. אני יודע שאם אני מדבר על כל זה, אני אדבר על אמא שלך. ככה בהרגשה שלי. אבל אמרתי, אני צריך לדבר על משהו שלא דיברתי הרבה זמן, לא דיברתי בכלל. ואמרתי, אמא, נדבר על הזקן. מה זה הזקן? לא עייפים לעשות למען. אני בטוח שאמא שלך עד הרגע האחרון בחיים שלה עשתה למען כולם. היא לא הרגישה עייפות. אני לא מכיר אותה, אני לא יודע מי זאת הייתה. ופה אני רוצה להתמקד בדבר הזה. אני רוצה להתמקד באימהות שלנו, שהם חיו חיים. את החיים שהם חיו, זה לא החיים שלנו, כי אנחנו מכל דבר עייפים. מכל דבר עצלים, מכל דבר אין לנו כוח. כל דבר נשברים, כל דבר נגמרים, כל דבר מדוכדכים, כל דבר נופלים. זה אנשים זקנים, אומרת התורה. זה אומר רבי נחמן, אתה זקן. בגלל שאתה כזה, אתה עתיד למות מוקדם מאוד. אתה לא תשאר. רוצה לחיות עד 175? רוצה גם בגיל 100 להביא ילדים? יש תנאי. אל תרגיש עייף, אל תהיה זקן. אני מכיר אנשים עד היום, בגיל 70, משחקים קט רגל. אני אומר לו, אבא, לאיך? אמר לו, ביום שאני אפסיק, אני גם ללכת לא יוכל. ביום שאני אעצור, ואני אגיד, הגיל, והתרגיל, ואני כבר לא צעיר, ואני כבר עשיתי את שלי. הוא אומר, דע לך, הימים שלי יהיו ספורים. אני לא שאני מתכחש לגיל שלי, אני יודע שאני בן 70. זה לא שאני בא ומשחק אותה עכשיו צעיר וכוחות כמו שהיו שהייתי בן 20, 30, 40, לא. אבל אני לא אתן לגוף, אני לא אתן לנפש לנצח את החיים שלי. אז מה אני עושה? אני ממשיך לשחק, אני ממשיך לרוץ, אני ממשיך ללכת, אני ממשיך את החיים. כי ביום שיהיה לי קשה לחיות את החיים, אני כבר אחשב זקן בה בימים. אני רוצה להגיד לכם משהו, קהל קדוש ויקר פרדס חנה.
בבקשה, יש לי בקשה אחת בשבילכם. תסתכלו על הסבתות שלנו. אני לא יודע באיזה גיל סבתא שלכם נפטרה. אני לא יודע באיזה גיל אמא שלכם נפטרה. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. אחד הסיבות שהם נפטרו, בגיל שהם נפטרו והאריכו ימים, זה כי הם לא היו מוכנים לשבת ולנוח, או לשבת עייפים, או לא לקום מהמיטה כשקמים בבוקר. אחד הדברים הכי אסונות שיש היום בדור שלנו, זה אדם מתעורר והוא לא קם מהמיטה. שתדעו לכם. אדם מתעורר ולא קם מהמיטה. ברגעים אלה ממש יש אזעקות בצפון, לא פה. אז אם ככה מישהו משהו, חבר'ה, לא לייחס לזה חשיבות. גם אם תהיה אזעקה באזור שלנו, אנחנו נמצאים במקום הכי מוגן בעולם, פה בבית הכנסת, אין מה לדאוג, ברוך השם, השתבח שמו לעד, אנחנו מוגנים. שתדעו לכם, האסון הכי גדול בדור הזה, שאתה מתעורר ואתה לא קם מהמיטה שלך, שאתה קמת ואין לך חשק לקום מהמיטה שלך. דעו לכם, זה אחד האסונות הכי גדולים בדור שלנו. אני הולך למדרשיות של בנות. אני נמצא עם הבחורים, האחים שלי שיושבים כאן. אם אתה רוצה סגולה להיות עצוב, סגולה לא לקום לעבוד, סגולה להיות גמור, סגולה לדכדוך, סגולה לדיכאון, שבבוקר אתה קם מהשינה שלך, תישאר במיטה. להישאר במיטה זה להישאר עצוב. להישאר במיטה זה להישאר גמור. להישאר במיטה זה להישאר מסכן. המיטה נועדה רק בשביל לישון בה. רק בשביל ללכת לישון. ביום שהתעוררת, בבוקר שהתעוררת, קום מנה. תתחיל לזוז. תתחיל לעשות. תתחיל לעשות עם עצמך משהו. אחרת אתה תרגיש זקן. ואז נגמרו לך הימים. השורה הזאת פה, הם לא יושבים בגלל ה... כן. בסדר, בסדר, בעזרת השם. קהל קדוש ויקר, אני רוצה לפנות דווקא לנשים האחיות שלי היקרות כאן, וגם לגברים, תשמעו את זה. גבר צריך לעזור לאשתו. גבר צריך לתת יד לאשתו. גבר צריך לרחם על אשתו. גבר צריך לחוס עליה. ואם קשה לכם, תחשבו עכשיו שהאישה שלכם זו הבת שלכם. עכשיו שאתה זורק את המגבת על הרצפה, ואתה בטוח שתבוא השפחה להרים, תחשוב שזו הבת שלך עכשיו צריכה להרים אחרי בעלה. האם היית רוצה שהיא כל שנייה תתכופף? או שהיית רוצה שבעלה קצת יחוס עליה וירים אחריו, יפנה אחריו? היית רוצה, נכון? היית רוצה. אני רוצה שככה תחשבו עכשיו על הנשים שלכם, שזה לא אשתך, זו לא זרה ממך וזרה לך. זה הזרע שלך, זה הבת שלך. ושתמיד תחשבו ככה, יהיה לכם הרבה יותר קל לעזור לנשים שלכם, כי גם יש אבא בבית. ועכשיו אני רוצה לפנות אליכם, נשים. תדעו לכם, ככל שתהיו יותר מפונקות, יותר עייפות, יותר עצורות, יותר מכונסות, יותר בלי חשק, אתם תהיו ותחיו פחות שנים. אתם תהנו מהחיים פחות מאוד מאחרים. כי העמל, התזוזה, העשייה, הפעולה, משמחת את החיים של האדם. נותנת לו כוח לחיות. סבתא שלי הלכה 5 קילומטר מהשוק לבית. סבתא שלי הלכה 5 קילומטר מהשוק הביתה. לא אוטובוס, לא מונית, לא אוטו, לא אף אחד. 5 קילומטר עם סלים. ועד הגיל שהיא נפטרה בגיל 72, קיבלה דום לב בסלון, עד היום האחרון שלה, סבתא שלי הייתה בעלת כוחות, הכינה, בשלה, סדרה, נקטה, לא היה לה חזקה הייתה. היום אני פוגש בעוד 40, חלשה, גמורה, כפופה. המחנה המשותף לזה, הם לא עושות שום דבר. האישה הכי מסכנה זה אישה שלא עושה כלום. זה אישה שאין לה מעש. זה אין לה מה לעשות. זו אישה שבגיל 40 מסכנה. האישה הכי בריאה זה אישה שיש לה מה לעשות. זה אישה שיש לה כוחות.
מי שחושב שלעשות מאבד כוחות, טועה. מלעשות נהיים כוחות. ביום ששחקן כדורגל, תזכרו את זה, פרדס חנה, פורש מכדורגל, הוא נהיה גם יותר עייף, גם יותר זקן, גם הופך להיות מריבועים לריבוע אחד שלם. החיים שלו משתנים, החיים שלו נגמרים. הוא כבר לא אותו אחד. קחו בן אדם שמתאמן עכשיו, עושה פיתוח גוף. אתם יודעים מתי הם ייגמרו הכי מהר אלה? אני כמול הייתי בהרצאה של ליאור גניש, בנתניה, באחד התרבות. אתם יודעים מתי החיים של כאלה נגמרים? שהם מפסיקים לעשות עמל. גם אם אתה כבר לא הולך לתחרויות, ואתה כבר לא הולך לעשות את זה, תמשיך לעשות עמל. אחרת, הגוף בשנייה מתנוון. השרירים הופכים לשומנים. המחשבה הופכת לרקובה. לכן יסוד גדול ביהדות היה חשוב לי להעביר את הנקודה הזאת. בין לגברים, בין לנשים. התעוררתם קומו. עד שאתם לא גמורים ועייפים, תעשו. תעמלו, תפעלו. לכו, תעזרו. אין לכם מושג כמה תזוזה של הגוף, כמה הזיעה שיוצאת ממך, כמה המחשבה שאתה חושב, כמה עשייה שאתה עושה, כמה הפעולות שאתה פועל, כמה התקווה שאתה מאמין, תחזיק אותך לעוד יום בחיים. אחרת אם תתייאשו ותתעייפו, אין לכם זכות קיום. אתם, כמו שעל אברהם נכתב, ואברהם זקן, בא בימים. העדה האתיופית יקרה לי, קדושה לי, גדלתי אתכם באזורים. אני אוהב אתכם אהבה גדולה, ביוספטל זה החברים הכי טובים שלי. היו העדה הקדושה הזו. אני רוצה להגיד לכם, אני זוכר את הסבתות שלכם שבאו עם שבע שכבות לפה לארץ. אני אומר לכם, אני בתמונה שלי תמיד, תמיד, תמיד נזכר באתיופיות המבוגרות, קילומטרים היו הולכים. בגיל 70, 80, לא מתעייפות, לא כלום, חזקות. היום הצעירות, היא כמה כדי לנוח, והיא חיה עייפה. ודעו לכם, החיים האלה לא נכונים. אולי אתם חושבים שהסבתות מסכנות, אנחנו מסכנים. למה? אין לנו את הכוחות שיש להם, כי אנחנו מפחדים לבזבז כוח. העשייה, הפעולה, הנתינה, זה מה שמחיה את האדם. אתם יודעים, כשאדם עושה ספורט, לא חייב להזיע. מה טוב בספורט? כשהשרירים שלך, הגוף שלך, גם כשאתה מתקלח והולך לנוח, עדיין חומר הגוף פועל. אתה בבוקר מתעורר אחר. אתה בבוקר רענן יותר. למה? כי אתה לא כל היום יושב במקום אחד. אתה לא התנוונת. שאברהם איבד את שרה, היה לו מאוד מאוד קשה בלעדיה. והשנים בלי שרה עברו לו מאוד מאוד לא פשוטים. והוא פה הזדקן ובא בימים. לכן ששאלו אותי שאלה, אני גרושה, מה לעשות? יש לי ילדים, להמשיך את החיים? קודם כל, אל תוותרי בחיים על הילדים שלך. תמיד תהיה עם הילדים שלך. אבל עם כל זה שהילדים הכי חשובים, ואל תוותרי עליהם, אל תעצרי את החיים שלך. כי השנים שלך, אורך השנים שלך, איכות השנים שלך, תהיה בתנאי אחד שיהיה לך למי לעשות. כשילדים מתחתנים הם עוזבים. לא בטוח שמתישהו והרבה הם באים. אבל אם יהיה לך בעל שיהיה לך למי לעשות, את תחיה עוד שנים רבות, כי העשייה מחיה. את זה אני רוצה שתזכרו, על הפסוק שאמרתי, ואברהם זקן בא בימים. כל אחד שיקח את זה לכיוון שהוא רוצה, כל אחד שיקח את זה לאן שהוא רוצה. אבל ביום שאת תגידי לבעלך, אני עייפה, לא באי לצאת, הוא יגיד לך שאת זקנה והוא צודק. הכוונה שאת זקנה שאין לי מי לחיות. יש לי גבר ואישה, אני מטפל בהם מדי פעם ככה בשיחות, כואב לי עליהם הלב. הוא אומר לי, רבנו, אני צעיר, בן 35, אשתי בת 34. אני אוהב אותה. אבל לא בטוח שאני יכול להמשיך איתה. אמרתי לו, למה? בואי נצא, לא בא לי. בואי נלך, לא יכולה. בואי קצת. לא, אני עייפה. אומר הרב, אני חי עם אישה זקנה. האם היא זקנה בגיל? תגידי לי את. 35 זה זקנה? ספיר, 35 זה זקנה? 35 זה עדיין עם טיטולים צריכה ללכת. כן? במובנים של מה שאמרנו לאברהם אבינו, כן? יש כאלה אמרו, מה טיטולים? איפה זה טיטולים? אתם נשים, אתם אפשר לקרוא את המטאפורה לגזן.
אלה אתם איזה אנשים צדקניות, אני חייב לספר לכם איזה משהו על זוג. אני חייב לספר לכם משהו. היה זוג 25 שנה נשוי, מה זה נשוי? כל יום גיהנום מלא אדמות. מה זה נישואים חרבו דרבו? מה זה זה? כל היחידות מוכנות, בובום. גולני, שלממי, במבמי, פמפמי, פצמרי. כל היום מלחמות. אבל מה הם שרדו? לא יודע איך. זה דור של פעם, זה לא דור של היום. מתחתן היום, עוד שבועיים מתגרש. לא, זה לא שורדים. אחרי 30 שנה הוא קם בבוקר, הוא הסתכל על היומן, הוא אומר 27 לשישי. זה היום נישואים שלי ושל אשתי, 30 שנה היום, אבל זאת תהיה איזה נמצואים. הלך לעבודה, חזר, אמר גם היא בטח לא זוכרת. חזר מהעבודה. פותח דלת המקרוב הזה, הוא פותח דלת, הוא רואה כל הסלון נרות. אישה בת 720. צוחק. בת 50 ומשהו, אחרי 30 שנות נישואים, כל הסלון נרות. ההוא מסתכל, נרות, פוזרים, כל פינה, שולחנות, מדפים. אומר לה, קלרה! יא, קלרה! היא עושה לו ככה, מסתכל, אומר לה, זה ככה, מסתכל, רואה את הפרוסדור, הפרוסדור יש לו שני קירות, וצמוד לקירות היא שמה נרות ככה צמוד כמו חופה, אומר לה, קלרד, אני רוצה שאני אעבור כמו חופה, תמיד שלושה, אני כפרה, עבר, אמר לה, רצית להזכיר לי את החופה, איזה תגש, הבבה, עכשיו הוא הגיע לסוף של הפרוסדור, רואה את החדר שינה שלו, לא סגור, פתוח קצת. והוא רואה אור מהרצפה. למה כבר אני? פתח כל הרצפה נרות, השדה נרות, המדפים של הארונות נרות. והוא אומר, כבר אני, מה קרה? לא שכחת, מה? 30 שנה, אני התרומנתי איתה. קלרה כברה. אמרה לו, שטור, שלם חשמל. אמרה לו שטורק שלם חשמל. היא הבינה רק עכשיו. חניה ותן לשחר 4 דקות. יו, עכשיו קלעתי, כאילו הנרות, כי לא היה חשמל, לא היה... תקשיבו, אחיות שלי. זה לא רק בצד של אנשים. יש לי בחורה מאוד קרובה לה, בת כיתתי, כן? גדלה איתי. היא בכל השיעורים שלי בחדרה היא מגיעה. ממש, יש בינינו חברות. ידידים בנפש, ממש, מגיל, מהתיכון. כן. היא בת גילי, התחתנה עם בחור, בגיל שלה, בני 42. היא נשואה 14 שנים, 14 שנים. והיא אומרת לי ב-14 שנה, באמת, הוא בחור מתוק, מדהים, אני בגיל 28, התחתנו. אומרת, אבל הרב, אני מרגישה סקנה, אני מרגישה שאין לי חיים, אני מרגישה שכאילו, אני אומר לה, למה את מרגישה כך? היא אומרת לי, כי כל פעם שכולם יוצאים, הוא אומר לי, לי אין כוח. כולם הולכים, הוא אומר, לא, לי אין חשק. כולם לאיזה מקום הולכים, סתם עושים איזה מדורה. אז הוא אומר לה, מה, אני בגיל של מדורות? מה, אני ילד? מה זה לג בעומר? תגיד לי, העומר. תהיה אדם. תהיה בן אדם, תלך. לא, אבל היא אומרת לו, אבל זה כיף. לא מזמן התקשרה אליה, אמרה לי, תגיד לי, רבנו, זה הגיוני? כל החברים, יצאנו לאיזה פארק. גן שעשועים הילדים,
פתחו בקיץ, עכשיו גם שהשועים עשו כל מיני אטרקציות לילדים מהעירייה. אמרה לו, בוא, נלך עם הילדים, תראה, נשואים 14 שנה, יש להם ילדים קטנים, בני 11, 8, הקטנה שלהם בת 6-7. מה אמר לה? מה אני בגיל של גן שעשועים אני? מה נראה לך שאני אחפש נדנדה ומגלט שאני? אמר לו, מה זה קשור לילדים? אמר לילדים, יש אמא תיקחי. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו. אותו בחור שלה, אני אוהב אותו, בחור טוב. אבל היא חיה עם בן אדם, אני גם בן 42. ואני רוצה להגיד לכם, הוא זקן, אני לא. אתם יודעים למה הוא זקן ואני לא באותו גיל? כי אני לא עייף מלטל עם הילדים שלי. אני לא עייף מלעשות מדורות עם הילדים שלי. אני לא עייף מלעשות עם הילדים שלי. אני לא עייף לעשות שום דבר עם הילדים שלי. ואת זה אני תמיד אומר לעצמי, צריך להחזיק את זה עד היום האחרון. מה זה יום האחרון? זה ביום שאני אתעייף. כי אם תתעייף זה יום האחרון שלך. בעלך אומר לך בואי, לכי. בעלך אומר לך בואי נלך, תצאי. בעלך אומר לך בואי נשב איזה מקום. אני לא בגיל הזה. אל תגידי דמי, אני לא בגיל הזה. אין גיל לצאת וליהנות. בכל גיל תצאי. אנחנו, לפני איזה חודשיים, למדנו איזשהו תיאוריה לכלי שייט. המורה שהייתה אצלי בבית, לא משנה מי, היא בת 70 ומשהו. היא גרה לא רק ממכם. היא אומרת לי, אני לא יכולה ביום כזה וכזה, אני יכולה רק בשבוע הזה פעמיים אם תרצו. אמרתי לה, למה? כי אני ובעלי עושים טיול באיזה ים, באיזה אוקיינוס, שלושה שבועות. הסתכלתי, אמרתי לה, איזה טיול את? את צריכה ללכת ליד שרה. איזה טיול כפרה עלייך? אני בספק אם הגעת לפה בלי כמיים. את בטח רוצאת לי פה, יש לך ארנק של תרופה עם שעה, עם כדור, עם שם, עם צבע. איזה טיול? אמרה לי, אני ובעלי, סיגלנו לעצמנו מסלול החיים. אמרתי לה, באמא שלך? מה המסלול? שאנחנו לא מפסיקים לחיות כל עוד אנחנו חיים. באמא שלך? אבל למדתי. היא לא מוכנה להיכנע לחיים. כל עוד השם נתן לחיים, היא רוצה לחיות. היא לא רוצה בגיל 70 ו... שאנשים בגיל הזה כבר יושבים ככה, יפים, גמורים. היא לא רוצה להרגיש זקנה בחיים. כשהם מרגישים זקנים, זה בא בימים. שמרגישים בנפש צעירים, שעדיין זזים, קמים והולכים. לא משנה באיזה גיל אתה תמיד תרגיש צעיר. לכן, גם לצעירות כאן, גם למבוגרות יותר, גם למתבגרות יותר, גם לזקנות שכאן, רק אנחנו אשמים בזקנה שלנו. רק אנחנו הבאנו את הזקנה על עצמנו, בזה שהפסקנו לחשוב שהחיים ממשיכים. הפסקנו להבין שהחיים, צריך לחיות אותם בחיים. אל תעצרו. אל תפסיקו. אל תגידו לא לדברים שאפשר ליהנות מהם כל עוד חיים. כי גם ככה החיים קצרים, נגמרים מהר, ועם הזמן שלנו הנאות מאוד בודדות. הימים הטובים הם מאוד מעטים, ואם יש הזדמנות ליהנות, תיהנו מהם. כי לצערי אין הרבה מהם. בטח לא בדור ובתקופה שלנו. אז כל עוד את יכולה להיות עם חברות טובות, תהי. את יכולה להיות עם אנשים טובים, תהי. אתם יודעים, עכשיו במגדל העמק, אמרתי להם משפט שאני רוצה שתזכרו אותו, פרדס חנה האהובים שלי. יש אנשים בוכים על ימים קשים שהם עוברים. על זוגיות קשה שהייתה להם. על דברים קשים שהם עברו, הם בוכים. אני תמיד יושב איתם, ואני אומר להם את מה שלמדתי מהחיים שלי. את הימים הטובים שלך, תזכור. כי היית מאושר בהם. כי גם סבלת 20 שנה, עברת 30 שנה, לא משנה מה עברת. היו ימים טובים? כן. היה לך אושר בימים ההם? זכור אותם. אז היו ימים טובים, היה אושר. זה טוב, לא? טוב. היו לך גם ימים קשים. היו לך ימים קשים. מאוד קשים, נכון? כן. אבל למדת מהם, נכון? למדת מהם משהו, כן? נכון שזה היה קשה. עבר, למדת מזה? כן. אז זה גם טוב, נכון? כן. נכון שהיו לך ימים מדהימים שצחקת, נפלת על הרצפה מצחוק, היית מאושר,
וואו, נולדו ילדים, אחרי היו ימים כאלה, כן. אתה רואה, היו ימים. יש לך זיכרונות יפים, כן. אתה רואה, כבר טוב. ונכון שגם היו לך ימים זוועתיים שרצת למות, שנפגעת קשה, שלא רצת לחיות, שאמרת להשם, נתת אותי, הבאת אותי, קח אותי. נכון, היו לך כאלה ימים, כן. דע לך, זה ימים שלמדת המוסר הכי גדול לחיים. זה הבית ספר הכי גדול, אף מורה, אף רב, אף ספר, אף מורה דרך, אף פסיכולוג, אף פסיכיאטר, אף פסיכופת. לא יכול למד לך את מה שלימדו אותך הימים הכי קשים בחיים שלך הזוועתיים. למדת מזה מוסר? למדת לכך כן. אז אתה רואה, אז בעצם כל הימים היו טובים. גם הלא טובים טובים. גם הקשים טובים וגם הטובים טובים. אז הכל טוב. אז על מה אתה בוכה? זה מה שאני תמיד אומר, ארז אהוב שלי לאנשים. אין יום שהוא לא טוב, השאלה איך אתה מסתכל עליו. אם את הימים הטובים תזכרו שהיינו מאושרים טוב, אם את הימים הקשים נזכור שלמדנו מהם טוב, אם הימים המדהימים המעשמחים נזכור ותמיד נסתכל על זה, שהיה כיף טוב, והימים הקשים ביותר, אם נבין שמהם למדנו, מהם נהיינו מי שאנחנו היום, מהם אנחנו הכי חזקים, דע לך, אתה תבין שכל הימים היו טובים. אין יום שהוא לא היה טוב. מכל יום חווית, למדת, לקחת משהו אחר. אז אל תבקיע על הימים שלך. תסתכל תמיד קדימה. כדאי שמסתכל אחורה, הוא נהיה זקן. אני רואה אנשים שאיבדו את הילדים שלהם, לא עלינו. אתה רואה אותם איבדו את הילדים, היום אתה מסתכל עוד שנתיים עליהם. כשהוא איבד הם היו בני 40, בעוד שנתיים הם נהיים בני 80. איך בשנתיים גדלו ב-40 שנה? הם איבדו תקווה. הם איבדו שמחה. הם איבדו את בריאות הנפש שלהם. הם איבדו את הרצון לעשות. אדם חולה, קם מהמיטה או נשאר במיטה? חולה, נשאר? אדם שמח, נשאר במיטה או קם מהמיטה? קם מהמיטה. אדם שעכשיו יש לו צרות, בא לו להיות בחדר סגור עם חושך או עם אור? ואדם שעכשיו התבשר בשורות טובות שהוא זכה בלוטו, בא לו להיות בחדר סגור נעול או לצאת לברוח מהחלון? ככה תדעו שאתם לא מאושרים שאתם נשארים בחדר. ככה תדעו שאתם נשארים בחדר ולא בא לכם לצאת ונסגרים בחדר, דעו לכם שאתם חולים, שאתם מסכנים. אתם לא יודעים כמה יש אור בחיים. צאו, תעשו. תחזירו לעצמכם את הנפש הבריאה. אל תישארו במיטה. מיטה היא לישון. היא לא להישאר בה. היא לא להישאר בה. אם עד לכאן פרדס חנה אהובים שלי יקרים, אם עד לכאן אחרי החצי שעה, קצת יותר של השיעור במחצת הראשונה, אם יש עד לכאן שאלות, אני אשמח באהבה שתשאלו, והלוואי הקדוש ברוך הוא יזכה אותי שאני אוכל גם לענות. יש פה שאלה בקהל, אז בואו, כן, כן צריך. מה אתה ממליץ? דיברת על הפעילות הספורטיבית, פעילות גופנית, שזה לפעמים, הרבה פעמים מושך אותי בקבוצות, שזה מושא ממני דווקא מידות רעות, חיכוכים, אפילו אני יכול להגיד שכאילו חברים לקבוצה באים מתנפים עליי מול שחקנים אחרים, וזה לשון הרע שאי אפשר לצאת ממנו, זה דבר ראשון. דבר שני... בוא נתמקד בשאלה הראשונה. אתה אומר ברגע שאתה עושה ספורט, אז בעצם זה איפשהו, אתה גם נפגע מאנשים שסביבך. אני משחק כדורסל, והמשחק הוא אינטנסיבי, עם אמוציות, ולפעמים שם נפלטים או צעודי בה... במקום שיש מחלוקות, במקום שיש תחרויות פוגעניות, במקום שיש אנשים שיכולים להוריד אותך, לבודד אותך, עדיף שתהיה בודד מרצון, משבודדו אותך בחיים שלא מרצון. מה הכוונה? עדיף לשחק כדורסל לבד, להזיע בכיף, או עם אחד שאוהב אותי, מאשר לשחק עם כמה חבר'ה שלא רוצים אותי בקרבה שלהם. למה? הפגיעה שלך תהיה פחות. אם יש פה בחורה שיש לה חבורה של חמש חברות, והיא יודעת שתמיד אותה מנדים, אותה לה לא קוראים, אני ממליץ לה שלא תהיה חברה שלהם. שתהיה בודדה מרצון, ולא שיבודדו אותה שלא מרצון. למה? שאתה אומר לעצמך, אני אשאר בודד, אז אני, לצורך העניין, תן לך דוגמה הכי יקר, בסדר? סתם תן לך דוגמה הכי עזויה, היא לא קיימת. נגיד ויש לי אחים, יש לי אחים. ונגיד ואחד מהם עושה
על האש פעם בשבוע ולא מזמין אותי. וכל פעם שהוא עושה ולא מזמין, אני נפגע. אתה יודע מה עדיף לי? למחוק אותו? להיות מנוטרל ממנו? לא להיות בקשר איתו? ולהתנתק מרצון ממנו? ואז אני לא אצפה שהוא יקרא לי אליו. בזמן שאני לא מצפה שהוא יקרא לי אליו, אז אני אהיה מאושר ולא מאוכזב ולא מצפה, כי אני התנתקתי, אז אני לא מצפה. אבל שאני אהיה בקשר ואני אהיה ביחד, והוא יעשה ולא יקרא לי ואני אפגע כי ציפיתי, נפגעתי. תלמד, בחיים עדיף להיות בודד מרצון, ממבודד לא מרצון. גם אם זה בן אדם אחר. גם אם זה כל מי שזה לא יהיה. אני ארחיק איתך לכת, הכל כולם בכל. אני היום, רונן, לא יושב בשום מקום שרע לי. ואם רע לי, אני לא נמצא. ואם עוד פעם יהיה לי רע שם, אני גם לא יהיה שם. אף פעם יותר. למה? החלטתי שאני לא מוכן לסבול בשנים שיש לי. בשנים שהשם נתן לי ואני חי, אני רוצה להיות חי. לא נולדנו חי בשביל למות. אנחנו נמות. אז עד שאני חי רוצה לחיות. לא בא לי להיות חי מת. הייתי ככה הרבה שנים. תאמין לי. בסדר, אהוב שלי? מה מותק? מה עוד? בגדול הלימוד והעשייה של המצוות זה העיקר. עכשיו, השאלה איך אני יודע פרקטית לעשות את ההפרדה בין לחיות את החיים, כמו שאתה אומר, לבין... עוד פעם, מה השאלה? איך יודעים לעשות את ההפרדה בין הבילויים והיציאות ולחיות את החיים לבין הלימוד עצמו שהוא לא סגור, יש בו שמחה ועולם ומלואו, אבל הוא להבדיל מהיציאות שאתה דיברת עליהן. אז איך אני יודע פרקטית לעשות את ההפרדה, מתי זה מספיק ומתי זה מספיק? לצורך העניין חופשות. איך אני יודע מתי אני יוצא מספיק לחופשות? בשביל להברר את הנפש מצד אחד שאני אוכל ללמוד את התורה, מצד שני שאני לא מפסיד את התורה. או תפילות במניין. תראה. יש אנשים שבאמת, אני אומר לך את זה, מגזימים. Too much, כמו שאומרים. אבל ברגע שאתה עושה גם חופשות במינון נכון, אתה לא תצטרך אותם בזמן מסוים, אלא... מתי אדם פתאום מרגיש שצר חופשה שיש לו עומס גדול? שאתה תחלק את הזמן שלך נכון, אז לא תצטרך להמציא לך חופשות חדשות. צורך העניין, אדם ששומר שבת, כלחתה, מתענג בשבת, נהנה בשבת, מקייף בשבת, שותה בשבת, אוכל בשבת, ישן בשבת, צוחק עם הילדים, נהנה עם הילדים, משחק עם הילדים, באמת השבת שלו, לא בא לו שתיגמר השבת. בא לו שהזמן בשבת יעצר. אחד כזה, קצת קשה לו לחזור יום ראשון לעבודה, כי כל כך היה לו כיף בשבת, אבל יש לו כוח לכל השבוע. במדינת ישראל, בעם ישראל, בעם היהודי, יש לנו הרבה חופשות, הרבה חגים, הרבה חופשים, ו-50 פלוס שבתות. לכן, אם תשמור עליהם, יש לך אחלה חופשה. ובנוסף לזה, תוסיף לך עוד חופשות יפות, שאתה יכול להרשות לעצמך, ותנוח, ותאמין לי, החופשה הכי טובה זה ללכת להתבודד. אתה לא מבין איזה חופשה זו. אתה לא יודע איזה מנוחת נפש זה לצאת לים, לצאת לנחל, לצאת לנהר, לצאת לאיזה מקום להתבודד. להיות עם הקדוש ברוך הוא, לדבר איתו, לשוחח איתו. אתה לא יודע איזה חופשה מטורפת זה. זה החופשה של החופשות בחיים. תאמין לי, זה יותר מנקה אותך מכל חופשה באלת שתיסע 4 שעות הלוך, 5 שעות חזור ותחזור בריב עם אשתך. או בלא יודע מה, תאמין לי, אנשים שנוסעים לנפוש באלת, חוזרים, צריכים נופש מאלת. תאמין לי, תקשיב לי. אני אומר לך אמיתי, כי זה עבר עליי. החופש הכי טוב בעולם, לסגור את הטלפון. אתה רוצה חופש ביום חול? בא לך עוד חופש חוץ משבת? תקשיב לי, אחי. סגור את הטלפון, מצב טיסה. אל תעלה על מטוס. סע לאנשהו. שים לך צידנית לידך. לך לבית קפה. תעשה לך קפה עם טוסט, צהריים תאכל באיזה מקום. רוצה יותר ליהנות? קח איתך מישהו שאתה יודע שהוא אוהב אותך באמת. תגיד לו עליי, בוא איתי. שווה חבר אחד לקנות אותו מאלף אנשים שאומרים לך שהם אוהבים אותך ולא באמת חברים שלך. לכן נאמר בגמרא, נאמר במשנה, עשה לך רב ומה? קנה לך מי? חבר. אני יש אנשים, תקשיב, הנה אני אומר לך פה, אני מוכן לשלם להם, שיבואו להיות איתי. כיף לי איתם. איך אומרים בסוף? אני פרחן איתם. יש לי חיים איתם. בא לי לחיות בזכותם. בא לי להיות בריא איתם. ויש אנשים שנמצאים איתי, בא לי למות איתם. לא בא לך לחיות איתם. להיות עם מישהו שאוהב אותך,
זה זכות גדולה בחיים. תמיד, תמיד, תמיד תדע לך את זה. לכן חופשה אמיתית, זה תתנתק מכל העולם. שב פה, תהנה. לך לאיזה מקום יפה תהיה. קח לך איזה מיץ תשתה. שב עם חבר שלך. יום כזה, יומיים כאלה, לא צריך אילת. לא צריך לטוס לרודוס ופפוס וניקוס וארטוס. לא צריך. תאמין לי. אפשר לעשות חופשה בכמה עשרות מאות שקלים. ליהנות יותר מכל אחד בחיים. הם שמה, לא יודע כמה הם נהנים, מה הם נהנים, מה הם עושים, מה הם רואים. אני אומר לך, מה זה חופשה לנפש אמיתית? בסדר חיים שלי? מתוק אתה. יש פה עוד שאלה שמישהו רוצה לשאול? נפתח לך התאבון, אה, קושקוש, אה? היה לך פתאום לשאול שאלות, אה, קושקושון? אתה נראה לי חצי פרדס חנה שלך, אתה כפרה עליך. כן. ממש, אני נהנית לשמוע אותך, אתה יודע את זה? אני לא שומע, המיקרופון כן, אני לא. זה פה ככה? אני גרה בפרדס חנה, ובאמת אני אוהבת את הבית כנסת הזאת. אולי איזה שנה לא באתי אליה, כי אני גרה קצת רחוק. אז זכיתי, עכשיו... באת לפה היום? זה לא בזכותי. כן, אני בשבילך אני באתי היום. זה אח שלו, זה ספיר. אם לא היא, שיש לה אותו, לא הייתי בא. טוב, מגיע, מגיע למשפחה הזאת. לא הייתי בא. מגיע להם שהזמינו אותי לכאן היום, מגיע להם. מגיע להם. תודה לכם, השם ישמע אתכם, את כולכם. אני אוהבת אתיופים, את כולם. יש לי בשיעור, באים את הנה, תסתכל כמה חברות יש לי. אני לא לבד. אין עלייך. כן, אני עם הקדוש ברוך הוא. זה, היא אמרה שאהבת אתכם, חבר'ה. אתה אומר, תעשה רב. אני אישית הקדוש ברוך הוא, כל פעם אני מדברת איתו. אפילו מדליקה גפרור לגז, לעשות קפה, קדוש ברוך הוא, נו, אתה עוזר לי. כן, אני לא בשגר בעים, היום לא עצה להתלבש, לא רוצה להכניס. אמרתי, קדוש ברוך הוא, תעזור לי, אבא שלי, אמא שלי, תעזור לי, באמת צ'יק צ'ק. שתבח שאתה משמור אותך, מה השאלה הצדיקה? עכשיו אתם אומרים, אתה אומר, מה שאתה אומר, באמת אתה צודק. וואלה, אני מרגיש ביוגרפיה. מרגיש לי שנכנס לוויקיפדיה עליה. מה שאתה אומר, אתה צודק, נשמה. יש לי שיעור יום שני, יום שלישי, יום רביעי, יום שבת. אני מרגיש כמו בסרט סיפור חיי. מה, אתה רוצה שאני אפסיק? אני אפסיק. לא, מקריא את הזמן. מה? מה השאלה? מה השאלה? עכשיו אני, אתה אומר ספורט וזה אני בבוקר, מי שאני קמה, אני עושה ספורט במיטה. ברוך השם. אחר כך, מה אני עושה? בשעה 5:30, ב-6, אני קמה, כן? כמה זה בריא לקום בבוקר, לא להישאר במיטה. אני קמה, המנגו שלי נופל, מנקה אותו, מנקה, ואחר כך אני שמה בשקיות, עושה מעשרות, עושה בשקיות והולכת לחלק לכל השכונה. נו, ראית איזה אישה אני? מגיע לה כפיים, מגיע לה. תודה לכם, תודה, השם ישמעותכם. אני רוצה ברכה. את מבורכת, והשם יברך אותך בכל הברכות. ושבעזרת השם תמיד יהיה לך ישועות ונחמות. ושתמיד טוב אתיופים. חבר'ה, אני תכף. יש פעמים... מה החיים שלך? יש פעמים... הלאה, חשבתי צבע אדום. זאת בוכה. רגע, חבר'ה, עכשיו יש פה שאלה, נכון? כן. לא ביוגרפיה. לא. יש פעמים שהבן אדם נופל לעצבות, תוקף את היצר הרע, אומר לו, אתה לא שווה כלום, יש עוד אלפים כמוך, מה בורא העולם צריך אותך וזה. אז כאילו איך מתמודדים עם זה, אתה יודע, לא נופלים לעצבות, לא נופלים לייאוש. יש לי הרבה התקלות עם זה. אילי. אני אחזור לשאלה שלו, בסדר, צדיקים? איך קוראים לך, אייל? אילי. אילי, כפרה עליך. הוא אומר, יש רגעים של עצבות, יצר רע מפיל אותך לעצבות. אומר לך, אתה לא שווה, יש מי ששווה יותר ממך. אתה לא תצליח, אתה כישלון, אתה... נכון? ככה, זה מה שאלה שלך חיים שלי? כפרה עליך, אני אתן לך רק... משהו קטן, שתיקח אותו כממתק לחיים. כל המטרה של יצר הרע, לתת לך להרגיש שאתה לא שווה כלום. אתה יודע מה תגיד לו? אני יהודי, כבר אני שווה. 2. עצם זה שאתה נטפל אליי,
זה אומר שאני שווה יותר מכולם. אתה יודע למה? גנב. כשהוא גונב, והוא הולך לגנוב, הוא נכנס לבית שיש בו מה לקחת, או לבית ריק? שיש מה לקחת. אם, והשטן במשל של המדרש הוא הגנב שרוצה לגנוב ממך את הזכויות והמצוות והטוב שבך, אם הוא בא אליך, סימן שיש מה לקחת. כי אם היית ריק, הוא לא היה בא. אפשר עוד שאלה קטנה אחרונה? רק שתבין, עצם זה שאתה עובר ניסיונות והוא רוצה לפרק אותך והוא רוצה להשאיר אותך בלי כלום, מדוכדך נפול, זה אומר שאתה בעל ערך ביהדות. רק זה שהוא נתפל אליך ובא לנסות אותך, תגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אני מבין כמה אתה אוהב אותי. אתה ראית אולימפיאדה בצרפת עכשיו? לא. אני גם לא ראיתי. אתה יודע באולימפיאדה, הוא שקופץ עם המוט, אייר-בוך, בר-בר-בוך, מה בר-בוך? לא יודע, לא מכיר. לא יודע, משהו עם בוך. נו. בוכניק, תקשיב. נו. הוא שהוא עובר את ה-4.90, הוא מקבל מדליה? לא, נגיד, לא יודע. מה נגיד, אתה לא רואה אולימפיאדה? לא רואה בכלל. לא, הוא לא מקבל. אחרי שהוא עובר 4.90, נותנים לו את המשוכה של 4.95. ושהוא עובר את ה-4.95, לא מחכה לו מדליה. יש לו 5 מטר, ושהוא עובר את ה-5.5, הוא מגיע עד 5.70. ב-5.70, המשוכה כבר נהיית קשה! אתה יודע מה הוא עושה? מה? הוא עושה לעבור אותה. אתה יודע למה הוא הגיע ל-5.70 והוא ניסה וניסה? הוא היה מהאחרונים שניסה. כי הוא גדול יותר מכל אלה שלא הצליחו. ככל שהמשוכה שלך יותר גבוהה, ככה אתה יותר חזק. חזק וברור. וככל שאתה מגיע ליותר ניסיון קשה, שתבין כמה אתה בעל ערך. וגם אם בסוף קצת נכשלת, תחכה לך מדליה. תודה רבה, אמן. בסדר, אמן שלו? אפשר עוד שאלה קטנה? באהבה, באהבה. כן, באהבה. יש גם, אתה יודע, מצבים. לא כולם, אתה יודע, בעלי אמונה גבוהה ויודעים לקחת הכל לטובה. שמנסים. לפעמים אני נלחץ מהרבה דברים, אני חייב להעיד על עצמי ככה, נלחץ מהרבה דברים, ממבחנים, מכל מיני דברים. רוצה להתמודד עם עצמי, לקחת את זה לטובה, אבל לא יודע איך עושים את זה. אל תגיד על דברים שקרו לך שהם טובים. לא, אל תהיה חס ושלום. אל תגיד על משהו רע שהוא טוב. מה תגיד? נכון, מה שקרה עכשיו לא טוב, מה שקרה עכשיו אני לא מבין, מה שקרה עכשיו קשה לי עם זה. מה שקרה לי עכשיו, אני לא רואה את הטוב של זה, אבל מה שבטוח שגם הלא טוב, הוא לטובה. חזק וברוך, תודה רבה. גם שזה לא טוב, זה לטובה. אילאיוש, היום אתה לא יודע למה זה קרה לך. מחר אתה תבין. אתה יודע למה? בחיים, הקדוש ברוך הוא, למי שלמד את החומש יודע, הקדוש ברוך הוא לא מראה לאדם את הפנים שלו. אין לו גוף בדמות הגוף. אבל שמשה אמר לקדוש ברוך הוא, הודיעני נא דרכיך, תסביר את הדרכים שלך אבא, אמר לו משה, את האחורה אני אראה לך, את פניי לא תראו, את הקדימה לא אראה לך. אתה יודע מה הכוונה? עכשיו אתה עובר משהו חיים שלי. עכשיו אל תנסה להבין למה אתה עובר. עכשיו אל תחפש שמישהו יסביר לך למה אתה עובר. תעבור. בעוד תקופה מסוימת, בהסתכלות אחורה, אתה תבין למה עברת. שילד גודל, ילדה גודלת, עם מום מסוים. מום. מום. לפני כמה שנים הייתה ילדה שגדלה עם איזשהו משהו בפנים בלידה, שחצי פנים שלה היו מעוותים. חצי פנים שלה התעוותו בלידה. זה היה בשואה. בשואה כינסו בנות בתוך חדר, כל הנאצים הארורים, החמאסניקים של היום, הנאצים של פעם, לקחו את כל הבנות לאנוס אותם. בא גוי, הנאצי, הצורר, הסתכל עליה ואמר לה, אותה לא. היא הייתה ילדה בת 17-16. היא כל החיים גדלה שהיא המסכנה הכי גדולה. את כל מי שהיה לידה והייתה יפה, את כולם אנסו ושרפו. היא נשארה חיה עד לפני כמה שנים שהגיעה לארץ ישראל. והיא התחתנה והביאה ילדים. המום הזה שהיה לה, היא לא הבינה למה היה לה מום. כשהיא גדלה אחורה, היא הבינה למה נהיה לה מום. כדי להישאר חיה ולהביא ילדים. אלה לא הביאו. היום אני לא מבין למה זה קרה לי. יום יגיע אחורה, אני אבין למה זה נעשה לי. לכל דבר יש סיבה. תחיה את זה. תודה. תודה רבה. מתוק שלי אתה. תודה. מגיע לו כפיים.
תשמע הרבה שיעורי אמונה. השיעור באור עקיבא שלי האחרון מדבר בדיוק בשבילך. הלאה, שאלה האחרונה. אמא לי, אבל אני מתביישת. טוב. כאילו, אני רוצה לעבוד את השם, הכל, ולהתקרב אליו. את רוצה? לא, אני באמת רוצה, אבל כאילו, יש את האנשים האלה שצוחקים עלייך ויורדים עלייך, ואת מתרחקת מהם. אבל יש לך את היצר הרע הזה, ואת לא יודעת איך להתגבר על זה. אני רוצה להגיד לך משהו. יושב פה עידו, בעלה של בלה, הוא, אשתו וההורים שלי חברים כמו אחים, ההורים שלי מאוד אוהבים אותם, הם בני בית שלנו, גם אנחנו אצלהם, אנשים מאוד יקרים. ואני רוצה להגיד לך, הוא יכול להעיד שאבא שלי בן אדם מיוחד. מי שמכיר את אבא שלי יודע להעיד. אה? מי זה בעלי? אה, אוקיי. תודה. עוד הפתעות? פרדס חנה, תראו איזה קהל יפה. חצי קהל מלווים בריבית. החצי השני סוחרי סמים. חצי קהל מדהים, אין כמו הקהל הזה, אין כפרה עליכם. תקשיבי, איפה, תקשיבי. אני, כן. ההורים שלי, אין, אני קודם כל מטורף עליהם, מעריץ אותם, אוהב אותם, חולה עליהם, בסדר? אבל כשחזרתי בתשובה, והכנסתי פלטה להורים שלי הביתה, אבא שלי זרק את זה על הרצפה. ואמא שלי אמרה, מהחם לא פה, אתה רוצה לשתות תה? מהקומקום. פה אין את השטויות האלה. אז יודעת איזה השפלות עברתי מהכי קרובים. החברים שלי, הכי קרובים אליי, התרחקו ממני, כאילו נהייתי מצורע. היום, אמא שלי, שחוזרת מאירוע מעורב, אומרת, גועל נפש מה שהולך שם. אבא שלי היום שרואה את הדור הזה כי הוא מנהל בית ספר, מורה, מחנך באמבואות ים מכמורת, 41 שנה, היום הוא אומר, הדור הזה, אם אין לו תורה וחינוך, מסכן הדור הזה. החברים שלי היום, בני כיתתי, שאין לי חברים כמעט בגיל שלי, כולם מבוגרים יותר ממני, אומרים לי, הלוואי, והייתי מבין את המהלך שעשתה לפני 16 שנה. כי היום אחד מהילדים שלו בסמים, השני בזה, השלישית פה, הרי... החיים שלו לא חיים. החיים שלו גמורים. אין לו חיים משפחה, אין לו חיים אמיתיים. אין לו את החיים שהוא חלם עליהם. הוא חי בסיוט. חיים של תורה אמיתית, חיים של קדושה, זה חיים של גן עדן. השאלה שוב, אם את יודעת לחיות אותם נכון, אם את יודעת לוותר על אלה, שהיה שווה לוותר עליהם, בשבילו לוותר על החיים שלך. כי יום אחד, כשאותה חברה שלך תחיה את החיים השונים שלך, יהיה לה את הבעיות, שיהיו לה, לך לא יהיו את הבעיות האלה. כי חיים של תורה זה חיים של שמירה. זה חיים של הגנה. נכון. זה חיים שיש בהם הכל טוב. השאלה אם יודעים לראות הטוב. השאלה אם יש הכוונה טובה. בסדר? תודה. זה שווה לוותר. נכון, מאוד שווה. שווה לוותר. תאמיני לי. אם לא מקבלים אותי בגלל הדעה שלי, סימן שלא אוהבים אותי. אם לא מקבלים אותי כסתי שינוי להתקרב לקדוש ברוך הוא, סימן שלא אוהבים אותו. אם אני לא מקבלים אותי כי החלטתי להתפלל יותר, או להאמין יותר, או לכבד את הגוף שלי בצניעות יותר, סימן שלא מעריכים אותי. רוצה לשמוע משהו, אחותי? גבר, כל גבר פה שהוא גבר אמיתי ולא משענקין, תסתכלי עליי. והגברים פה הם פרדס חנה, אין כאלה שתבח שלה, תסתכלי עליי. פרדס חנה זה כל גבר גבר. עכשיו תקשיבי לי. גבר אמיתי, תשאלי כל גבר אם זה נכון, ותהיו גברים, תגידו שלא. אני מפרק אתכם, תקשיבי. כל גבר יגיד לך, אישה שהיא לא הולכת בצניעות, הולכת חשוף, מתנהגת בזולות, מתנהגת בכלילות, מתנהגת כאילו היא לא שווה, אף גבר לא יעריך אותה. גבר מעריך אישה שקשה להשגה, עם מידות טובות, צנועה, אצילה, ולא זולה, אלא... אתה רוצה לגעת, שים את הבת. בדיוק. תאמיני לי, גבר מעריך אישה כזאת יותר מזאת שהוא מקבל בחצי יום או בחצי לילה, ויום אחרי זה שאת שלחת הודעה, הוא חוסם אותך או לא עונה לך או משתמש בך רק כשבא לו. לגמרי. גבר מעריך אישה שמעריכה את עצמה. גבר לא מעריך מי שלא מעריכה את עצמה. רוצה שיעריכו אותך? זה תלוי בך. כמה תעריכי את עצמך. כמה תהיה יותר צנועה, יותר קדושה, יותר טהורה, ככה יעריכו אותך יותר. תזכרי את זה. חד משמעית. תשאלי את הגברים פה. תשאלי אותם. את מי מעריכים יותר?
את מה שבא בקלות, או את מה שבא קשה. וואה. לגמרי. לא, כפר. איזה שעה עברתי אתכם, אימאלה. מגיע תודה למשפחה הזאת, מגיע להם תודה. משפחת אלמו היקרה. רציתי לדבר על מעלת השתיקה היום, אבל עם אנשים שיש פה פה היום, איך אפשר לשתוק? איך אפשר לדבר על שתיקה? אז בואו נדבר על זה, השתבח שמו ליד. לא נראה לי שמישהו לא לשתוק היום פה היום, השתבח שמו. זה הבן הגדול שלי. מתוק שלי. בנות, הוא נשוי. ובנות, אשתו נמצאת פה עם כיסוי קנאית רצח, תיזהרו. קהל קדוש. נושא השיעור, עיקר השיעור היה דבר אחד היום. תאריכו את הימים שיש לכם. תנצלו כל יום שיש לכם בחיים. תדעו שהחיים קצרים, הם נגמרים מהר. ואל תבזבזו אותם על אף אחד שלא שווה את זה יותר. אלא תהיו עם מי שאוהב אתכם באמת. עם מי שמעריך אתכם באמת. עם מי שמוסר נפש עליכם. למי שאכפת באמת ממכם. אני היום אחרי 42 שנה יכול להגיד לכם, אם מישהו לא באמת אוהב אותי או לא אכפת לו ממני והוא לא מעריך אותי, הוא גם לא יפגוש אותי. הוא גם לא יקבל אותי. כי אחרי כל כך הרבה שנים שהייתי במקומות שהאהבה והערכה הייתה חד צדדית, החלטתי שאם היא לא תהיה הדדית, היא לא תהיה בחיים שלי. כי לחיות בהרגשה ולחיות בידיעה, שאכפת לך מאלה שלא אכפת להם ממך, לאהוב את אלה שלא באמת אוהבים אותך אלא את עצמם, לחיות שאתה נותן את הלב למי שאין לו לב אליך, לחיות שאתה צריך ללכת למי שלא באמת מחכה לך, שאתה צריך לחזור למקום שלא באמת רוצים אותך, לשבת במקום שלא טוב לך וכיף לך, זה לא חיים. זה לחיות כל החיים ולבזבז אותם על האנשים הכי משוגעים שיעשו לך את החיים שלך חולים. ואנחנו נהיים חולים לא מחיות, מבני אדם. מבני אדם שהם נהיו פרא בעולם. ותאמינו לי, היום למדתי יותר מתמיד, שאני לא נזהר מהחיות, גם לא מאלה שנקראים מפחידים. כי החיה הכי מפחידה זה אותם אנשים שעומדים מולי. היום בן אדם יותר מפחיד אותי מכל חיה. זה החיה הכי מסוכנת. תאמינו לי. לכן קהל קדוש פרדס חנה, אהובים שלי. קהל יקר. אני שמח שהספקנו היום לדבר על איכות חיים, אריכות ימים, על סגנון חיים, על להעריך את החיים ואת הימים. אל תהיו בטלים. אל תהיו עייפים. רק כשאתה עייף לך לישון. רק כשאתה צריך לנוח, תנוח. וכל אתה יכול לעשות, תעשה. אתה יכול לעבוד, תעבוד. אתה יכול לתת, תיתן. אתה יכול לקחת מישהו לאן שצריך, תיקח. אתה יכול להרוויח עוד מצווה, תרוויח. אתה יכול לעשות עוד דבר טוב, תעשה אחי. אתה יכול לקום מהמיטה ולרקוד, תרקוד. אתה יכול להזיז את הגוף, תזיז. יכול לעשות ספורט, תעשה. יכול לצאת לטייל, תטייל. תמיד תשאיר כוח ותיתן לעצמך כוח בזה שתלמד לתת כוח לעצמך קודם כל. אל תישאר בטל. אל תהיה עצל. אל תשכב במיטה כמו מסכן. אל תחיה כל החיים ברחמים עצמאים. לא, לא, לא. קום. תסתכל קדימה, תלך. כי אתה יודע מה בחיים? דמים באים והולכים. כסף שאיבדת, יחזור אחי. כסף שהוצאת ובזבזת, יחזור אח שלי. כסף שנתת, מתישהו גם תקבל. כסף שחס ושלום זרקת, מתישהו בעזרת השם תרוויח מחדש. כסף, דמים חוזרים. דמים נקראים זוזים. למה הם זזים? הם באים והולכים. אתה יודע מה בחיים? לא חוזר. לא הדמים, הימים. ימים שהולכים לא חוזרים. היום שעבר אתמול לא יחזור. השנה שעברה לך לא תחזור יותר. כי בכסף אפשר לרדת ולעלות. פחות ולגדול. אבל בימים שאתה גדלת בשנה, זה התקרבת עוד שנה לסוף של החיים שלך.
כי דמים חוזרים, ימים לא חוזרים. כספים באים והולכים. שנים הולכים ולא חוזרים. אז כל שנייה שיש לכם בחיים תנצלו. תעשו. תזוזו. תרוויחו. תעזרו. בשביל זה באתי עם פרדס חנה. זו הייתה מטרת השיעור שלי. אני מקווה שאת המסר העברתי. אני גם מודה לכם על השאלות ששאלתם. אני מודה למתוק הזה ששאל אותי פה שאלות. אני מודה למתוק הזה אילי שאמר מה שעל ליבו. אני מודה לאישה הקדושה, הצדיקה, שהשם יברך אותך. איך היה השיעור? אה? תודה רבה. היה שווה שבאת. צבע אדום. צבע... ראיתי את זה קורה מראש. פרדס חנה, כפרה עליכם. שני דברים אני מבקש מכם. בשבילי תעשו את זה, בסדר? התחזקנו באמת היום? נהננו ביחד? היה פה כיף? גם לי. דרך אגב, אם מישהו נפגע ממה שאמרתי, מקווה שפגעתי בול, כן? שני דברים, תעשו למעני. אני נמצא הרבה באור עקיבא, חדרה, חריש, בנימינה, הלוואי גם בפרדס חנה. אבל דבר אחד, אין לי מושג כרגע איפה, אבל אם אתם רוצים, ברדיוס של 10 קילומטר ממכם, נסיעה של 10 דקות, לדעת מתי אני מגיע לאזור שאתם גרים בו, לצורך העניין פה פרדס חנה, תעשו טובה. תוציאו רגע טלפון, תרשמו בזיכרון, תכניסו לזיכרון, לאנשי קשר, את המספר שאני אתן לכם. אחרי ששמרתם, שלחו הודעה, זה 20 שניות פעולה. שלחו הודעה למספר הזה, צרפו אותי, צמד מילים, שם ועיר. כל פעם שאני אפרדס חנה, קרקור, בנימינה, זיכרון יעקב, אור עקיבא, חדרה, חריש, האזור הזה, אתם ראשונים לדעת. אתם תקבלו הודעה שאני מגיע. יום יומיים לפני, תדעו, שלחו גם לחברים, ותבואו כמו היום, תראו, השתבח שמולד. איך המקום מלא, כמה כיף לראות אתכם ככה. בן פורת יוסף, לא השארתם כיסא אחד פנוי, כיף לי לשבת מולכם, לדרוש מולכם שיעור תורה, מתוק מבחינתי כזה היום. אז תרשמו את המספר שאני אתן, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, ותבואו לשיעורים שנמצאים באזור שלכם. 050-63-222-63. אני חוזר, 050-63. 222-6-3. דבר שני, פרדס חנה, משפחת אלמו היום הזמינה פה שיעור תורה למען האימא שלהם הקדושה והתאורה, והם עשו את זה לא רק בשביל עצמם בבית שלהם, פתחו בית כנסת, עשו את הכל שנגיע, נרתמו ועשו את כל מה שיש פה היום, הצילום והעריכה, ההגעה, הצלמים, האורחים שיעבדו על השיעור הזה, עשו הכל למען אימא. אבל עשו הכל כדי שתבואו לפה בחיני חינם. אין פה דמי כניסה אצלי, אין הוראות קבע, אין נחתמות, אין קמאות, אין חרטות, אין מחירות, אין שטויות, לא אצלי. הם עשו הכל כדי שתבואו לפה ותיהנו משיעור תורה באהבת חינם. אם מישהו רוצה לעשות את המעשה הזה, לעילוי נשמת, לרפואת, לזיכוי הרבים, שמח את השם, להזמין שיעור תורה, בכל נושא שהוא ירצה, כמו שהיום בחרתי, ואני מקווה שבחרתי נכון. אם מישהו רוצה להזמין שיעור תורה לבית שלו, לבית כנסת שלו, לכל מקום, אני אתן לכם מספר טלפון, במספר הזה אפשר להזמין שיעור. פתחנו כבר את היומנים קדימה, בעזרת השם, עד חגי תשרי ואפילו אחרי. מי שירצה להזמין שיעור לעיר שלו, אני אתן לכם מספר להזמנת שיעור. המספר הוא 052-977-1033. אני חוזר, טלפון להזמנת שיעורים. המספר הוא 052-977-1033. קהל קדוש, יש פה רעש של טלפון לפני 40 שנה. ההוא ש... תזרוק אותו למישהו, הראש לא מתפצל לשתיים, ברוך השם. של הגברת היקרה, השתבר שם הולד. פרדס חנה. אהובים שלי יקרים.
גברת פני אזולה יקרה, השם ישמור אותך. והלוואי בזמן שאת מדליקה גפרורים וחושבת על השם, הקדוש ברוך הוא ישרוף את כל אויבינו, שמחוץ לנו ובתוכנו עוד הלילה, אמן. רגע לפני שיוצאים. רגע לפני שיוצאים. קודם כל, היה לי פה מדהים איתכם. נהניתי ממכם. הייתם קהל תענוג לנפש. תודה רבה, גברת אזולאי. אנחנו יוצאים מפה. אנחנו הולכים כל אחד הבית שלו, לחיים שלו. ועכשיו ברגעים אלה, חיילי צבא הגנה לישראל, החיילים האהובים שלנו, נלחמים בגבולות. נלחמים על כולנו. נלחמים עלינו. נלחמים בשבילנו. החיילים האלה נכנסים לעזה. את אחד מהם פגשתי אתמול, ש-300 וכמה ימים לא היה בבית. פגשנו אותו אתמול בנתניה. החיילים האלה לא חיים בשבילנו כדי שנחיה כאן. אנחנו ברגעים קריטיים. אנחנו בשניות, דקות ושעות מאוד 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 לא פשוטות לישראל. אנחנו רגעים ספורים לפני מלחמה. מלחמה שאנחנו לא יודעים מאיפה היא תגיע ראשונה, מאיזה אזור, לאן היא תגיע, לאיזה ממדים היא תגיע, ומתי היא תיגמר, באיזה סיכוי, באיזה צורה ובאיזה דרך. האיראנים אימו שהם בשעות הקרובות יגיבו. נסראללה יימח שמו אמר שהם יגיבו. התימנים אמרו שהם יגיבו. העיראקים והסורים יגיבו. כולם רוצים לבוא עלינו. כולם מדברים על חלותינו. ואני רוצה להגיד לכם משהו. הקדוש ברוך הוא יצילנו מידם. אבל יש לזה תנאי. והוא אחד. שאנחנו לא נפחד לא מכתבמים ולא מטילים ולא מאף איומים ואויבים. נדע ונהיה בטוחים שאם נכבד פה אחד את השני, שאם נעזור פה אחד לשני, שאם נתמוך פה אחד בשני, שאם נפסיק להוריד ולהשפיל אחד את השני, שאם נתחיל פה לעשות חסד יותר אחד עם השני, שאם נדאג להחיות אחד את השני, שאם ניקח את הזקנים בינינו, אלה שמרגישים זקנים פה בינינו, והם צעירים, ואפילו שהם זקנים, אבל מרגישים זקנים, שניתן לנו להרגיש צעירים, שנחיה אותם, שנוציא אותם, שנפתח ביניהם, בפניהם, את מה שסגור להם, שנוסיף להם את מה שחסר להם, שנהיה שם בשבילהם, כי כשלאדם יש שמחה, הוא כבר לא חולה. כשלאדם יש שלם ואין לו חוסר, הוא כבר לא מרגיש זקן. כשאתה עושה לאדם חיוך על הפנים ונותן לו כוח בפנים, הוא כבר לא מרגיש זקן בחיים. השיעור היה טוב, התחזקנו, דיברנו, השכלנו, הבנו מה צריך לעשות. אבל יש לזה מטרה אחת, יש תכלית אחת לשיעור הזה. שאם אתה יודע שיש לך חבר שהוא נמצא במצב הזקן הזה, תעשה אותו צעיר. אם יש לך חבר שעכשיו בצער, וצער גורם לאדם זקנה, הוכחנו את זה בשיעור הזה, צמח אותו, תעשה אותו צעיר. המטרה של השיעור הזה, שנעשה אחד את השני צעירים. ניתן אחד לשני את הלב ונואב. ובככה נאריך ימים. ואף אויב לא יוכל עלינו. כי עם ישראל תלוי באחדות שלו, באהבה שלו, בנתינה שלו, בערבות אחד על השני. אני מבקש מכל אחד ואחד ממכם כאן. בבקשה ממכם. תעשו טוב אחד לשני. תסמכו אחד את השני. אתה יודע שיש לך חבר שהוא קצת בצער? תדבר איתו. ואתה רוצה לשמוע משהו אח שלי? חברות אמיתית זה לא לבוא להסביר לו ולדבר איתו. לפעמים זה לשמוע אותו.
לא הספקתי לדבר עם השתיקה. אבל אחד הדברים הכי חזקים זה לשתוק כשחבר שלך מדבר איתך. כי לפעמים מה שהוא צריך זה שתסתום את הפה שלך ותקשיב לו. אתה לא חייב לדבר. אתה לא חייב להראות שאתה יודע לדבר ואתה יודע הכל. לפעמים מה שהצד השני צריך זה לא שתגיד לו, שתכוון ותסביר לו. שסתום את הפה, תקשיב לו. זה רק טעימה שהבאתי לכם. מהשיעור שאני מדבר על שתיקה שלא הספקתי כאן היום. אבל למי שעוקב אחריי, גם את השיעור הזה ישמע בעזרת השם. פרדס חנה, אני אוהב אתכם. יש פה חתן קלה בשיעור שלי. חתן קלה שבעוד חודש ימים נכנסים לחופה. אם מישהו ירצה לעזור להם, בעזרת השם, אני יכול בארבע עיניים להגיד לכם מי הם, כדי לא לבייש אותם, ומי שרצה לעזור להם באהבה גדולה. אני מודה לכם. אני מודה לכם שנשארתם, שמעתם. אני מודה לספיר היקרה. אני מודה לסלמון המתוק וליוסף, נכון? יוסף היקר. יש לכם פה עוד אחים, אני מאמין, ואחיות. נכון? אני מודה לכם שהזמנתם אותי. מקווה שהשיעור היה, כמו שלי היה, מתוק. מקווה שגם לכם. תודה שקיבלת אותי ככה כמו שקיבלת אותי. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך ירבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.